אני ממש מתלהב בשביל הטופ-8. אני מרגיש שזה כבר מקרב, זה ממבא מהר. כבר יש לנו מישהו אחד שם. באמת? כן, אדום כבר בווינר סמיז. מי כבר בטופ-8? כאן הטופיק. כאן הטופיק. זה לא מה שביקשתי, דרגון בון, אבל תודה. אה, לא, רגע. הבנתי. לא הבנתי, ואני חושב שאני לא רוצה להבין. כי אמרתי שאם ירשמו כל דבר אחר, אני לא בטופ-8. אז אתה לא בטופ-8. אוקיי. יש שם מישהו נגדי? יש מישהו נגדי? איפה אתה? אני זה מנואר. שנייה. אני לא רואה אותך. אני ברשימה, בשלב השני. שלב שני. ראונד 4? כן. אוקיי, אנחנו באותו שלב. אני רואה שיש לי מישהו, אבל אמרתי לו בסט הבא. הנה אני, כן. אתה נגד הבן אדם פה ליד. זה כיף. אתה נגדו. אני אסיים את הסט הזה, וכשאבוא מחליף אני אהיה איתך, טוב? אוקיי, כשאבוא מחליף שיהיה לי. מתרגש, משחק הבא שלי. כן, משחק הבא. בהצלחה. בן אדם הזה די באופן קבוע מסיים, טופ פרי. וואו, אוקיי. אתה יודע שאתה נותן לי מילות עידוד. לא, אני מאמין בך. טים, קומנטייטר. עם קומנטרי. וגם... בטרבולס. נו באמת, בטרבולס. אומייגי. אם אני מנצח אני נגד בטרבולס. פנטסטי. זה נשמע כיף. יהיה בסדר. טוב. לפחות אתה עדיין לא נגד גודבוט, שנראה לי הולך לנצח את גודבוט. זה מי שנגדך! אני באמת... כן! כן! גולד, אני נגד... כן! כן! רסט אין פפרוני. צ'אט ללחוץ F. F לחברנו. אוי, לא. F to pay, F to artifact. אוי, לא. זה לא הולך להיות. אני מאמין, הכל טוב. אני מאמין בך. אני כבר נמצא, לקחתי ממשחק ממנו פעם, אז זה לא בלתי אפשרי. אני מאמין. איפה... אנחנו כבר מחכים יחסית הרבה זמן, איפה המשחק הבא? אני חושב שהם כרגע חושבים איזה שלב הם רוצים. יש כבר שני שחקנים פה. יש כבר שני שחקנים שם. יש לנו את הילמר וסקווירטל, אמרתי לך. כן, לא ראיתי פשוט שהגיעו. הנה, רגע, ו... שאלות לדרגון בון 09, אתה יודע שאתה זווה בנו כזה הרבה זמן. מרגיש מוערך שהוא נתן לי את הריף. תשמע, הוא פה מההתחלה, נראה לי נמאס לו מהקול שלי. אבל אתה יודע שאתה פה. או את, לא שופט. איי איי. אני מאוד מוצבע במשחק הזה. אם השם של שווטו הוא חייב להיות פוקמון טרנר. הוא לא יכול לקחת משהו אחר, זה ממש מוזר. זה מאוד משעשם לו. אתה רואה אותו בוחר פאקינג סקווטל, לא סקווטל, יושי. תודה דרגון בון, זה גרום להרגיש טיפה יותר טוב. אנחנו אוהבים אותך גם. או זאת, אותך. אותך. לא, לא... אבל אז לא בצורה הזו. אתה אוהב רק... וגם לא עם זה בן, אני לא בקטע. וואי, חם. מרגישים ממש חם פה. כן, אתה יכול להוריד. נצטרף לזה עוד מעט גם. אולי. נראה, אוקיי. טוב, אנחנו שמחים שאתה פה. אתה נהנה בינתיים? מתחיל לתחקר את הבנם, או אתה בן, בן כמה אתה? איפה אתה גר? סתם לא, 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 אל תשלח את זה. איפה אני יכול למצוא אותך? אל תשלח את זה, אל תשלח את זה. אל תענה בבקשה. זה יכול לגמור את שנינו רע. מה? זה יכול לגמור אותנו רע. כן, אני חושב ש... אוי. כן, על מה? כן, לא, פשוט לא. כן, על מה? גבלה. עדיין בוחרים מפה. אני חושב שאחד מהם קם. טוב? אתה לא צריך אונליין.
לא צריך אונליין בשביל לשחק. רק צריך לבוא. אל תמות לי עדיין, אני לא רוצה לעשות קומיוטרי לבד. לא, אני רק קצת חולה, זה הכל. זה הבעיה במקום הזה, אם מישהו אחד חולה בגלל שאנחנו כזה תמולים, כולם יהיו חולים. אחד, אני משתדל קודם כל להתרחק עם האנשים שתיים. כן, לשים יד. כן. אנחנו נשמח לראות אותך פעם הבאה. כן, למרות שקצת ממש מפוצץ פה. היי, אף פעם לא רע עוד. למדתי משהו אחד בחיים, כמה שיותר, יותר טוב. צודק. פחות סיכוי לאנשים להפסיד להם, כי כולם יחסו אחד את השני. כן. אולי פעם הבאה אני לא אפסיד ל... אתה יודע מה הכי מצחיק? האחד שהפסדתי לו, שיחקנו 6 פעמים אם לפני, והפסדת לו פעם אחת. את שנינו. עכשיו לשחק שהוא יכנס? היית צריך לטעות המציאה לשחק, ואז אני מבחן. מקסימום תחליף אותי אז. כן. שמחליפים, קריין אחת. אנחנו חוזרים לבי כיפה אז כבר. לא יודע. באו והלכו, הנה. אוקיי, עכשיו אנחנו מוכנים להתחיל, אבל קודם כל, שלום שוב, מה קורה? שלום, שלום. בני המייבש. כן, נשמח לראות אותך. בכל מקרה, אנחנו סוף סוף מתחילים. אני מבין, לקח זמן. מה? לקח זמן עד שהתחלנו, נכון? כן, כן. אבל צריכים להתכונן. בסדר. זה נתן זמן לך להיכנס. בסדר. הם עושים בוטות עם צ'ק מהיר. זה בסדר, אתם יכולים לעשות כמה שאתם צריכים. איך גודו בטורניר? הוא בלוזר. אתה זוכר את האחד שהיה פה לידי? הוא נגדו. אז... כן, גם דבאב לא בקו, אז אני רואה שהוא בחר בטעות את השם שלו. דבאב אני חושב ב... לא, דבאב ניצח. דבאב נגד פאג. אבל סקוורט אני רק כזה שמח עם הטרונט הזה. החלפתם אוזניות? מה? זה לא משנה, פשוט עושה. כל פעם יש את האור הזה עליך? לא, לא. זה מפריע לך להחליף. אוקיי, בוא נראה, אתה שומע אותי? שומעים? אני שומע אותך, תקן. אוקיי, מעולה. עוד מקרה. אל תדאג, דרגון באון, אני מאמין שהוא יגיע רחוק. גם אם הוא בלוזר. שנייה. קורה. אוקיי. פוקימון טריינר, כמובן שסקווירטל הוא פוקימון טריינר, לא מפתיע. כן, סקווירטל היה עם אפסט השנה, אם אני לא רוצה להגזים. את מי הוא ניצח? את גודוד. את גודוד. הוא ניצח את גודוד. כן, הוא יפתח מהווינרס. כן, מישהו בדיוק שואל, איך גודוד? אז תגיד לו ש... בלוזרס, נגד הבן אדם שישב פה לידי קודם. הוא נגד אמן? כן. וואלה. בכל מקרה, בוא נראה עכשיו פה, יש לנו את הקומנטייטר היחיד שנשאר בווינרס. נגד סקווירטל. הם מתחילים בצורה... כן. מתחילים בצורה... בינתיים הרבה וויף. אני אגיד את זה ככה... פול פראו, עם סקווירטל, זה מפתיע, אני בדרך כלל רואה דאון וויף פראו יותר. משתמש בהרבה סמש טאק, שזה מעניין. בקר, הבקר של סקווירטל מולטי. הבקר של סקווירטל נהדר. הנה, האייביזור הרגיל, פורד בי. אפ סמש! דורק, גם לא האפל. ואני מפתע שלא הלך לדאון עכשיו. סילמר תקוע בתוך מגן הרבה מאוד פעמים, צריך להיזהר עם זה. תקוע במגן הרבה. כן, אנחנו פה עם אייביזור של סקווירטל, משום מה לא תואם. עם הגרב, הורג, הורג.
וואו, אני לא בטוח שעם די-איי טוב זה היה מצליח להרוג אותו. ראית לנו? המיקרופון שלך רק הוא טיפה דלק, עכשיו אתה איתנו. אוקיי, אופ, הפורט. אני לא מבין את הפורט. עשתה פה הריגה שאני לא בטוח, אני לא בטוח אם היה די-איי טוב, הוא לא היה הורג. אני בטוח שאני אראה את זה שוב אחר כך בריוואט של הסטרים. אני בטוח שאני אראה את זה. כן. אוף. מנסה הרבה סיידבי בתור אג'קארד. אני מפתע כי אייביזור או דאונר זה אחד האג'קארדים הכי טובים במשחק. סתם ככה. או, שיין, אבל יש לו עוד קפיצה. לא, אבל הוא עם צ'אריזרד, צ'אריזרד יש לו ריקאברי טובה. כן, יש לו עוד קפיצה אחת, אז זה שעוזר. לא, נשאר עם צ'אריזרד, פרדפיץ. בקר. זה מספיק לי כרגע, אוי, אוי, זה פאניש. אפסמש קלאסי של פוקס. כן, ב-64 ועד היום, עדיין אחת ההתקפות הכי טובות שלו. והוא ניסה את זה, אבל לא הצליח פעם. לא, הדאונר. אם הם הרימה ב-13%, הוא יהיה קשה לחזור מזה. ובקפרו כמעט הורג. די-איי טוב, לא הורג. לאיביזור יש בקפרו מאוד חזק, כן. אוי, לא, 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 לא. לא, בסדר, יש לו שתי ויינס כאלה ארוכים. אוי, והוא הרג את עצמו? לא. אם היה מעניש לו, הוא יכל להרוג. כן, אבל בכוונה אם הוא הרג את עצמו, וזה לא. אפטיל, בקר. אילמר מתחיל... באחוזים האלה אין מה לעשות, אין מה לעשות. אילמר משחק טוב בסך הכל. כן, הוא רוצה, אבל... האייביזור של סקווירטל... סקווירטל ממש טוב היום. הוא הצליח להעיק את גודל מווינרס וואקט, אז אני מניח שהוא ממש טוב. כן. הוא משתמש יופי בהתקום. הוא משתמש ביופי בניוטרל אר. הוא של רוב הדמויות שלו. תראה, יחסית לגיל שלו הוא... מטורף. מטורף. הוא הזקאי הישראלי, אני רוצה לקרוא לו. כנראה השחקן הכי צעיר שיש לנו. כן. אולי שנשאר, כן, בקרב הראשון אני ראיתי מישהו גם צעיר. לא בטוח את הגילאים, אבל גם. עובר של סקוורטל מקסורי. מקסורי, איך הוא? מה אנחנו חושבים על ריכטר? ריכטר, לא אוהב אותו, לא אוהב את ריכטר. אני מעדיף את סיימן. כן, גם אני. Change my opinion. לא. וואו, וואו! אפילו לא יצא להחליף את צ'אריזרד. סטייליש ריקוברי, אבל זה היה טעות. מאניש, מאניש. זה היה פאניש קל. וזה חיים אחרון. אילמר. ננסה אולי להציל את הכבוד שלנו. טוב, אחד לכל אחד. פוקס טיפה באחוזים גבוהים, והוא לא שוקל כזה הרבה. כן, כן, אבל זה... זה עדיין פוקס, יש דמות אחת שיכולה להרוג טוב, זה פוקס. שיין אחד טוב עכשיו. הנה שיין. עוד אחד. ופורץ, מש. זה ייקח למשחק. 1-0 לסקווירטל, תצוגת ענק של סקווירטל, השחקן הצעיר. הם נהנים, הם באו ליהנות. באו ליהנות את אלה. זה מה שחשוב. שוב, הדבר הכי חשוב בטורניר זה שתהנה. ברור, ברור, כמובן. נראה ששניהם נהנים פה. כל השאר זה בונוס. תראה את זה. זה כמו שני אנשים שפשוט נהנים מזה שהם פה. זו האווירה שאני אוהב לראות בטורנירים. אתה יודע, לא לוקחים את זה יותר מדי רציני. אתה משחק, תהנה, הכל בסדר. בוא נראה לאן אנחנו הולכים, יושי סטורי. יושי סטורי, אני כבר אמרתי שאני כזה לעזוב, אבל אני שמח לראות אותם הולכים לפה. כן, דרגון בון, אתה נשאר אותו פה הכי הרבה זמן. יהיה חילוף? לא, לא יהיה חילוף. לא יהיה חילוף. דרגון בון, אתה פה מההתחלה, אתה לא זוכר אותי? אני זוכר אותך. אוקיי, משחק שני בסט הזה. בוא נראה אם הילמר יצליח לחזור. אוקיי, פרי יפה. אוקיי, להתעלם. כן, הילמר מתחיל הרבה יותר טוב את האחד הזה. מחליט להיות יותר על סקוורטל. סקוורטל עדיין לא יתעורר, תן לו את ה... או שהילמר יתעורר, אתה לא יודע, יכול להיות אחד מבין שניהם. אפטיל. נראה לי שהוא עובד הרבה יותר טוב בינתיים. ריקוברי טוב. הוא ראה שיש לו את האפשרות. וואו, ואחד. צייבי שסקוורטל לא מקבל כלום, הוא לא מקבל דמג' או כלום. כן, הדרך היחידה זה קאונטר. אפר. קאונטר או לקפוץ עליו. ולמזל של סקווירטל לפוקס אין קאונטר, כי אם היה לו גם קאונטר, וואלה הוא היה משוגע לגמרי. אני כל כך אוהב פרי במשחק הזה. ווב סמאש לא נוחת. בקפרו, וזה לא הרג, וואו. פי אייטו. כן, נהדר של הילמר. ואצ'גארד. והפתע שלא הלך לדאונר, אבל ניוטרל אר. לא מספיק. והוא נסה לתפוס, לא מצליח. ווי, פעמיים על הגרב. פעמיים, כן. הוא מקווה יותר מאשר על... אתה יודע שיין מוזר לרייזר ליפ שלו, זה לא יוצא את זה שום מקום. זה לא זז בכלל. כן. שתחליט להישאר במקום כזה. אני מבין שאתה עושה לי... רפלקט, אבל... אני אוהב את איפה שאני. זה נראה לי יפה. אם מדברים על רייזר ליפ, וואו! וואו!
Dare to Offer, מטורף, מטורף. סקווירטל מדהים. הוא נראה שהוא נהנה, אתה רואה את זה גם באיך שהוא משחק. פשוט נהנה. גם הסקווירטל וגם האייביזור שלו טובים מאוד. כן, אני מאוד מרושם מהאייביזור. עדיין לא יצא לראות יותר מדי את הצ'אריזרד שלו. כן, כי נראה לי שהוא גם במחשבה של צ'אריזרד פחות טוב. כן. משתמש בו בעיקר באחוזים גבוהים, בגלל עכשיו אני לא מופתע אם הוא יחליף אליו. אבל, או, איזה בקר, והוא מת. הוא מת. לא, הוא לא יחזור, זה הוא מת. וואו. לא יצא לחזור גם עם הריקאברי הטוב של צ'אריזרד. איזה אדג'קארד של הילמר. זה שיש לו את הרקוב, כן. הילמר נראה לי קלט עכשיו קצת יותר טוב ממה שסקווירטל אוהב לעשות. אני מקווה מאוד. או, איזה שיין, אבל לכיוון הלא נכון. זה יכול להיות כל כך טוב. זה רק לכיוון הנכון. הילמר מאוד אוהב להשתמש בפורצמה של... אני לא אגיד כלום. אסור לי להגיד. או, ניסיון של אפסמש. בין החילוף, כן, באחוזים האלה, זה זמן שמחליפים ב-IV-Zor. סקווירטל לא הורג. אבל אייביזור מאוד טוב בזה. ניוטרל אייר לפט אפ סמאש. לא, רגע. לא יהרוג באחוזים האלה. לא באחוזים האלה. לא בטוח גם את סקווירטל. טייבי לחזור. ו... או, לא הצליח. בקפרו. אפרו. אבל לא נחת על הפלטפורמה. אם הוא נחת על הפלטפורמה, נראה זה אולי יהרוג. אולי, כן. יש מצב. עכשיו, בוא נראה. כן, אמרתי לך. אמרתי לך, אם הוא נוחת, הנה, רואה, צ'ארזרד יכול לעשות דברים מדי פעם. האפרו שלו מעולה בזירה עם פלטפורמות כמובן. כן, ובשלב קטן כמו יושי סטורי, אתה יודע שזה יהרוג. הילמר מנסה לחפש את הניוטרל אייר לאפ סמאש, לא מצליח בינתיים. ועכשיו אני לא מפתע שהוא נשאר עם צ'אריזארד, זה אחוזים שבהם המטרה היא לשרוד, לעשות כמה שיותר דמג'. תראה, הוא סטוק אחד מעליו. כן, והנה אחי. רק דיברתי. קומנטיידרס קרס. רק דיברתי, אבל המצב שלו עדיין טוב של ספירטל. כן. זה הנסק קליפ. לך על זה דרגון בונד, תעשה לזה קליפ. מצטער שלא שמתי לב לזה קודם, אבל נראה שסקווירטל משתלט על זה. הילמר אבל עדיין יכול לחזור. אני מאמין, הוא משחק מאוד טוב בינתיים. פה הייתי מחליף לאייביזור כמובן, כי הוא מחפש להרוג. כן, כן, וזה האחוזים שבהם סקווירטל כבר לא שימשי יותר. זה נכון. או... הכל בסדר, הכל בסדר. באחוזים מסוכנים. אתה הורג אותי עם השיעולים שלך, אבל בסדר גמור. הכל טוב, אני הורג את עצמי יותר. זה עוזר לך. טיפה מוות, מה רע בזה? זה מה שנקרא סאדן דף, אמיתי. עוד אולי פוקס יגיד את זה עוד מעט אם הוא ימות פה, אבל... או אייביזור. בוא נראה, הוא עדיין יכול. הוא כבר באחוזים שהוא יכול להרוג. ניוטרל אייר אפ סמאש הורג נראה לי באחוזים האלה. חכה רגע, אדג'גארד. אין אדג'גארד. או, והוא ניסה. אבל השילד הגיע בזמן. חייב למצוא את הפרצה פוקס אם הוא רוצה לקחת את המשחק הזה. את המשחק הזה. כן. אוקיי, צ'אריזארד עכשיו, הגיוני, הוא רוצה לשרוד. או, אני מפתיע שהוא לא הלך לאפ סמאש. כך מופתע מזה. פקפר! אני מופתע שהוא לא הולך לעשות אג'גארד עליו, כי... אוי! אפ! זה לא... זה הורג? רגע? הורג, וזהו! באחוזים גבוהים מדי. והילמר... סקווירטל לוקח את זה. סקווירטל ממשיך לסיבוב הבא עם 2-0 על הילמר. כל הכבוד לשניהם. הילמר שחק טוב במשחק השני, אבל סקווירטל פשוט... סקווירטל תצוגה מדהימה. שחק נהדר. והוא ראה שצ'אריזארד יכול לעשות דברים. והוא שומר את הריפלי. מישהו שמע פה ריפלי נראה איזה דיסריספקט, כמו שנקרא. או שזה ריספקט, אתה יודע, יכול להיות שזה מפסיד. אולי. בכל מקרה, אני זז לי, שיהיה בהצלחה בהמשך. תודה רבה. תודה. אני אנסה להחזיק פה את השידור.